עסקית. קודם כל אני מברך על האיחוד. הוא חשוב מאוד. אני מצטער שהאיחוד איננו מלא. הוא לא כולל גם את עוצמה היהודית. אבל זה לא התאפשר, פשוט לא התאפשר. הרב רפי ממש נלחם על זה, שגם עוצמה יהודית תהיה חלק של הייחוד, אבל זה לא, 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 לא ניתן לו. והשאלה הייתה קשה ביותר, אבל מה שהתברר, שכנראה, אילו הבית היהודי היה הולך לבדו עם עוצמה יהודית, הוא לא היה עובר את אחוז החסימה. אז השאלה הייתה, האם שהבית היהודית עם עוצמה, המנדטים ילכו לאיבוד, כלומר כולם ילכו לאיבוד, או לפחות להציל מה שניתן להציל. זה מה שעמד על הפרק בסוף. וכתוצאה מזה הייתה החלטה, כפי שמובן בהלכה, אם שניים הולכים בדרך, ויש בידם קד אחד של מים, שאם אחד משתה, הוא ישתה את החיים, אבל אם שניים ישתו ממנו, שניהם ימותו, אומרת ההלכה שאחד משתה. כי אין בריאה אחרת, מעדיף ששניים ימותו. אותי הדבר, בדיוק השאלה הזאת, כמו בהלכה, השאלה הזאת גם דקה. אם על ידי הליכה יחד, אף אחד לא ייכנס, כל הקולות ילכו לידית, כל הרשימה לא תעבור את אחוז החסימה, אז האחרונה הייתה קשה אומנם, אבל הייתה מאוד מתבקשת, שלפחות להציל את מה שניתן להציל. ולכן הוחלט בסוף, שהבית היהודי נכנס באיחוד, בלי עצמה. והאיחוד הזה נחשב עצמו הוא חשוב ביותר, ואני מחווה מאוד שרבים רבים יצביעו לו.